תביא לי כפיים. כולם. רק תביא לי איזה נעלי בית אם אתה יכול. ימי, יש פה כפכפיים, אמרתי לך כבר לפני שעתיים. איפה? יש פה כפכפיים. יש פה כפכפיים אם אתה רוצה. האלה עם על האצבע זה שלי. רגע, שנייה, אני אשים כפכפיים. אפקטים מדהימים. תעלל. קוראים מיליארד. אני לא שקוראים, סתם. אתה יכול לדאוג מה שאתה רוצה שאני לא שיקור. לוז, אל תביא לי כמה. ראית שהם הולכים ישר. זה שאתה מצליח לעמוד וללכת כמו שצריך, אתה כבר לא שיכור. זהו. כי הם, תראה, הם בקושי מצליחים להבין מה הם עושים. תשמע אחי, אני אסדר לך את הבית, זה משהו אחר. אני אסדר לך את הבית, בראש. איפה דחפת? חסר עוד בגור. עשו דברים מעניינים, לא סתם להישען אחד על השני. לא שיכורים. הוא הרביץ לו, הוא מרביץ לו. מישה, תתבזבזו שם, תתבזבזו, אני עושה את זה לשעות. זהו. אין יותר, סתם צלמים אותנו. אין, סתם טיפשים. שנייה, רגע. איי, אני חצי שיכור. חצי. לא יכול לעמוד יציב. שב יומניה. שב יומניה. אל תתחיל תימן. שב יומניה. אל תתחיל. שב יומניה. שב יומניה. קומלה. הם ממליצים על שיכורים, המניאקים אם הם יזכרו משהו, זהו. אני זוכר הכל, אל דאג. אני זוכר מה אכלת עכשיו. בכלל לסוף אחורה כמו איזה מפגר. אל תגרם לי אתה. זה מחזירים להם, מה יפה? בטח, זה נקרא יפה. פאק, רגע, למה זה כל זה מוביל? בסוף זה יוביל לאיזה מכות או משהו, אז למה? מה פתאום? בוא נשב כולם נרגע, ננשום. שב, מישה תירגע. נגמר עליך. מישה תירגע. עליך, נגמר עליך. מישה, מה אתה מפגר? מישה תירגע. אנחנו לא עשינו לך כלום. רילקס מישה, רילקס. אורי, תרגט יוחד. אין לי ככה. מישה תשב, תנשום. זהו, אני רציני, אני לא... נו תפסיקו לצלם איזה כבר, מצחיקים, יאללה, איזה גנובים. טוב, תמשיך לצלם, לא משנה. וואי, יש לו פלסטר על הראש? למי? לא. הוא רוצה לקלוט איזה משהו. מישה, תירגע. אני רואה משהו שונה. אתה לא חייב להרביץ לאף אחד. אתה לא בסדר. זהו, אני רציני. אתה לא בסדר. זהו, אני בסדר לגמרי. אתה רואה אותו, מצלם אותי סתם. למה הוא מצלם? מצלם אותי סתם, אני בסדר. לא, הוא מצלם וואי, את מה תסתכל הביטחון. באמת אם אפשר... שב!